זכריה אומר, צום הרביעי, וצום החמישי, וצום השביעי, וצום העשירי, זה הכוונה בחודשים, יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים. ובאמת, בזמן בית המקדש השני, הנביא זכריה זה תחילת בית שני, כל הצומות עשרה בטבת, תשעה באב, י"ז בתמוז, צום גדליה, כל הצומות האלה, כולם היו מועדים טובים. היה שמחה. למה? כי הקדוש ברוך הוא בא ופדה אותה מתוך הצרות ובנה את בית שני. ועל הדבר הזה נתקנה מגילת תענית. מגילת תענית זה לא מגילה שבה כתוב מתי מתענים, אלא זה מגילה שאומרת מתי אסור להתענות, זה ימים טובים. מגילה שבה כתוב כל המועדים משך השנה שאין מתענים מהם. והגמרא אומרת שרב ורב חנינה אמרו, בטלה מגילה תענית. משנחרב בית המקדש השני, בטלה מגילה תענית. וכל המועדים טובים האלה חזרו בחזרה להיות ימים של צום. וכל החגים, הכל התבטל. וזה מה שהנביא זכריה אומר, יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה, הכוונה היא בזמן שיש שלום, הכוונה היא שיש בית המקדש, אז הם יהיו לססון ולשמחה. אבל אין שלום, כמו שאנחנו עכשיו במצב שאין לנו בית מקדש, אז זה צום, כל הצומות חזרו. ואפשר להתענות. בטלה מגילה תענית. שני מועדים מתוך מגילה תענית נשארו. חנוכה ופורים. חנוכה ופורים זה ימים שהם אסורים בתענית. אסור להתענות בימים האלה. חנוכה ופורים, למרות שנחרב בית המקדש, הם נשארו כימים טובים שאין מתענים בהם. מכל מגילת תענית, כל מה שנשאר לנו, זה חנוכה ופורים. אלה הם שני חגים שנתקנו לנו על ידי חז"ל, והחגים האלה הם נשארים. אסורים בתענית, בהספד, כל ההלכות. פורים וחנוכה הם שונים במהות שלהם. פורים, הגזרה הייתה על הגוף, להשמיד, להרוג ולאבד. ולכן התקנה כנגד, כן, היות שההשמדה הייתה על הגוף, כשהיה תנס וניצלנו, אז מה אנחנו עושים, איך אנחנו חוגגים את החג הזה? במשתה, בשמחה. המשתה ושמחה זה דברים שהגוף נהנה מהם. חנוכה לעומת זאת, היוונים לא ניסו להשמיד את עם ישראל. ההפך, הם לא יגלו אותנו, הם פיתחו אפילו את המדינה, הם השקיעו פה הרבה כספים והכניסו פה הרבה דברים. אבל הם נלחמו ביהדות, לא ביהודים, ביהדות הם נלחמו. וכשהתהפך הגלגל ומתתיהו ובניו ניצחו את היוונים, אז החג הזה, המהות שלו זה ניצחון האור על החושך, ניצחון רוחני. ולכן אנחנו חוגגים אותו בהדלקת נרות, כנר מצווה ותורה אור. אין מצווה לעשות סעודות בחג הזה, אין... זה חג בלי טקס, אין חגיגות. אז נכון שהרבה עושים כן סעודות וכן דברים כאלה, אבל זה לא סעודות מצווה בצורה פשוטה. כתוב שאם עושים, אומרים שם, משבחים, מעללים, מודים, אז איכשהו זה יקרה סעודת מצווה, אבל זה אין מצווה לעשות סעודות בחנוכה. חנוכה זה כולו רוחניות. מדליקים לראות, זה הכל. מדליקים לראות. אלה הם שני החגים. וכדי להבין את העניין הזה, כן, מה שחז"ל בעצם, היה נבואה בעם ישראל, אחרי זה היה רוח הקודש. דברים נאבדים לאט לאט, אחר כך בת קול, קול יורד. חז"ל מציידים אותנו לגלות הארוכה, לגלות של אדום, גלות של כמו ארוכה כמו התהום, לא רואים את הסוף שלה. מציידים אותנו בשני חגים. חנוכה ופורים לא התבטלו, החגים האלה נשארים. אנחנו מציינים אותם כל שנה. וזה בעצם כמו איזו נשיקת פרידה, כן? שחז"ל הקדושים נותנים לנו דבר שילווה אותנו לאורך כל הגלות, להתמודד עם הקשיים. שני החגים האלה, חנוכה ופורים. כדי להבין את הסוגיה הזאת של חנוכה בעיקר, אני אדבר גם קצת על פורים, אגב, אבל בעיקר את חנוכה, אבל הסיפור מתחיל אחורה, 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 הרבה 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 בזמן אחורנית. הכל מתחיל בעצם בהיווצרות של העולם החדש. אני אומר עולם חדש, כי היה עולם ישן.
העולם הישן, זה היה העולם שבורא עולם ברא, האדם הראשון, וכל אנשי אותם הדורות. דור אנוש ודור המבול. הגיע המבול, החריב את הכל. איפס את הכל. ויש לנו אדם אחד שניצל מהמבול. הוא ואשתו, שלושת בניו ושלושת נשי בניו. שלושה בנים. זהו נוח. שלושה בנים, שם, חם ויפת. אחרי המבול, נוח פותח את העולם החדש. הוא נוטע כרם. נוטע כרם ועושה יין, והוא שותה, וישקר ויתגל בתוך אוהלו. וייר חם אבי כנען את ערוות אביו, ויגד לשני אחיו בחוץ. חם, הוא רואה את הסיטואציה המביכה הזו, כן, של ערוות אביו. והוא מתחבר לזה. הוא בא לשתף גם את שני האחים שלו בתוך העניין. את מי? את שם ואת יפת. ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, והלכו אחורנית ויחסו את ערוות אביהם. וערוות אביהם לא ראו. הם נזהרים, נשמרים, הם דואגים לכבודו של האבא, ולא מתחברים לסיטואציה המביכה הזו של הערווה, של הגילוי הראיות הזה, הדברים החוערים. ויקץ נוח מעינו. נוח התעורר. ואז הוא ראה מה שעשה לו בנו הקטן, הוא מבין מה היה שם. ויאמר, ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו. הוא אומר, הבן הזה חם, כן, הבן הרביעי שלו זה כנען, עבד עבדים, ארור. ויאמר, ברוך השם אלוקי שם, ויכנען עבד למו. ברוך השם אלוקי שם. זה הבן השני. יפת אלוקים ליפת, וישכון באוהלי שם, ויהי כנען עבד למו. נוח מחלק את האנושות לשלושה. הוא אומר, יש לנו פה בן אחד שהוא ארור, יש לנו בן אחד שנושא של יופי, יפת אלוקים ליפת, ויש לנו ברוך השם אלוקי שם. ישכון באוהלי שם, השכינה, כן? יפת אלוקים ליפת, אלוקים נתן ליפת את היופי. וישכון, בורא עולם שוכן באוהלי שם. הוא לא שוכן אצל יפת. ליפת הוא נתן את היופי. אבל הוא שוכן באוהלי שם. וזו החלוקה הבראשיתית של העולם החדש. ככה מגיע עכשיו נוח ומחלק את העולם לשלושה זרמים ראשיים. שם, חם ויפת. חם כמו השם שלו, כן? חם, חמימות. כמו זה דם חם. זה מראה על פחיתות. פחיתות. הדרגה הכי נמוכה האורות שנכנסים לתוך האדם זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. החלק הכי נמוך זה הנפש, כי האדם הוא הנפש. הדבר הכי נמוך באדם זה החלק הזה, הדם. הדם. חם זה דם חם. זה קנייה לתאוות. זה האיש הזה וזה זרעו אחריו. הם מיוחדים בזה כניעה לתאוות. יפת, קוראים לו יפת, והוא אומר יפת אלוקים ליפת, יפת. אז ביפת אנחנו שומעים את המילה צד אחד יפה. אבל יפת זה, או יפת, או יופי, זה שורש פתה, פיתוי. בצורה הכי פשוטה, כל דבר שהוא יפה זה מצודד עין, זה מושך את העין, זה מפתה להסתכל, זה דבר יפה. רוצים לראות את זה. היופי הוא מפתה, הוא מושך. יפת אלוקים ליפת. ליפת, כן, וזה יתייחד בתוך זרעו של יפת, ככה גמרא דורשת ביוון, שזה אחד מהבנים של יפת, יהיה להם את העניין הזה של היופי. ועם היופי, הם יפתו את כל העולם לדרך שלהם. אבל ישכון באוהלי שם. אבל השכינה היא שורה באוהלי שם. אם יפת מקדש את היופי, ואצלו כל דבר יפה הוא קדוש, אצל עם ישראל, השכנת השכינה באוהלים, להכניס את בורא עולם אלינו הביתה, להיות שרויים, ספוגים בשכינת השם, זה התפיסה של שם. וזה שלושה זרמים. שתי תרבויות, כן צריך לדעת, התרבות הזאת של שם והתרבות הזאת של יפת, זה שתי תרבויות שבעצם הן סוגדות לרוח, לדברים רוחניים, לא לגוף. הם מדברים תמיד על החוכמה, על השלמות, תפיסה גבוהה, פילוסופיה, מוסר. זה שתי תרבויות שהן רוחניות.
חם זה תרבות שהיא מאוד מאוד גופנית, תאוותנית. יש הבדל גדול בין שם לבין יפת. אבל אפשר לשים את שניהם בסל אחד, הבחינה הזאת שרואים את שתיהם כתרבויות גבוהות, לעומת התרבות של חם שהיא תרבות נמוכה. ועל זה אומר, נוח פעמיים, ויהי חם עבד למו. קנען יהיה עבד להם. הוא צריך להשתעבד גם ליפת וגם לשם. הוא לא יכול להיות לבד. ובעצם ברמה יותר גבוהה, אנחנו יכולים לראות את זה כמו, הבריאה צריכה להגיע בעצם לשם, למה ששם רוצה. אבל כדי להגיע לשם צריך את יפת. יפת הוא המתווך. הוא יודע לפתות את כל העולם, לקחת אותו, להגביע אותו לתפיסות רוחניות גבוהות יותר, כדי שבסוף זה ישכון בו עלי שם. כדי להגיע לדבר האמיתי. התרבויות הקדומות, כן, אנחנו עכשיו קצת לומדים תרבויות זרות כדי להבין מה, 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 מה המלחמה פה. יש כאן מלחמה. המלחמה הזו היא ניטשת יד הרגע, כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה. העולם עסוק במלחמה הזאת. התרבויות העתיקות בצורה הגסה שלהם זה פושט צורה ולובש צורה. אבל העיקרון, השכל, ההיגיון שעומד מאחוריהם הוא כל הזמן, הוא עקבי. התרבויות העתיקות, הם סגדו לטבע. הם ראו את הטבע כאוסף של כוחות אדירים. הם ראו, בטבע יש כוחות אדירים. האדם הוא יצור חלש, הוא יצור חלוש. הטבע הוא כוחני מאוד. הם רצו לשעבד את הטבע אליהם. הם רצו לנצל את כל הטבע. הם הרגישו שעל הטבע שולטים כוחות רוחניים גבוהים. אז הם ראו את הטבע כמשאב, אבל יש בעיה, זה לא שייך להם, יש כוחות רוחניים גדולים ששולטים על הטבע. כדי לשאוב את הטבע אליהם, כדי לקחת, כדי לשאוב את כל המשאבים האלה, הם נכנעו לכוחות הרוחניים האלה. וזו העבודה זרה העתיקה שהייתה. הם נכנעו לה. היום הם מקריבים לקורבנות, היום מנסים לשמוע בקולה, כדי שתיתן להם את מה שהם רוצים. זאת אומרת, התרבויות העתיקות, צורת העבודה הרוחנית שלהם הייתה לא להתעלות מעל הטבע, אלא לתת מה שצריך, מחמת הפחד, היראה מהכוחות האלה, הם שולטים. אז הם היו, זה היה מרסן אותם לפעמים לעשות כל מיני דברים כדי לקבל את מה שהם רוצים. אבל זה אף פעם לא גרם להם להתעלות, אין להם עבודה עצמית בכלל. על זה התורה מזהירה אותנו. פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל תמונת כל סמל, תבנית זכר או נקבה, תבנית כל בהמה אשר בארץ, תבנית כל ציפור, כל כנף אשר תעוף בשמיים. לא כוחות מהטבע שהם על הארץ, לא כוחות מהשמיים, שום דבר. תבנית כל רומס באדמה, תבנית כל דגה אשר במים, מתחת לארץ, גם לא דברים שמתחת לאדמה. שום כוח, הם ראו את הטבע, הם קישרו כל דבר לכוח עליון ששולט עליו. התורה מזהירה, אתם לא נוטים אחרי הכוחות האלה. ופן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבא השמיים, ונדחת והשתחווית להם, ועבדתם. תיזהרו לא לעשות את זה. זה לא העבודה שלנו. אשר חלק השם אלוקיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים. זה מה שהגויים עושים. אתם מוזהרים לא לעשות את זה. לא לטעות ולפנות לדברים האלה. זה לא העבודה שלנו. ירמיהו הנביא אומר, כה אמר השם, אל דרך הגויים אל תלמדו. ומאותות השמיים אל תחתו, אל תפחדו מהטבע. כי החתו הגויים מהמה, כי חוקות העמים הבל. הגויים, המערכת יחסי גומלין שלהם, העבודת השם כביכול שהייתה להם זה, לרצות את הכוח העליון כדי שייתן להם את מה שהם רוצים. אבל הם בעצם רצו את הכל לעצמם. שקועים בתוך התאוות של עצמם. זה התרבויות העתיקות. יוון, זו תרבות ראשונה שיודעת להסתכל יותר גבוה. היא באה ואומרת, לא באנו פה בשביל לאכול ובשביל לשתות. גם עושים את זה, גם. אבל האדם, האדם הוא יצור גדול, האדם הוא יצור עם תפיסה רחבה, הוא לא כמו חיה שרואה מה שלא לאכול ואוכל ונח. האדם הוא יצור גבוה. לאדם יש חלק אלוקה ממעל. יוון היא הפנתה את הזרקור מהטבע אל האדם פנימה, והיא אמרה, האדם, תראה מי אתה, תראה מה אתה.
תראה כמה אתה גדול, כמה אתה מורכב. אתה מסוגל לתפוס את הבריאה בצורה כמו שאף חיה לא יכולה לתפוס אותה. יוון באה והתרוממה. היא דיברה בשפה מאוד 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 נאורה. יוון היא העלילה את האדם. היא באה והפכה את האדם ליצור. פעם ראשונה שהגויים התחילו לדבר על האדם במושג של האדם כיצור אלוקי. אם לנו יש בפסוקים, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, תתרוממו, שאו מרום עיניכם. יש בורא לעולם, יש פה כוחות גדולים, יש כאן, אתם צריכים להתרומם. יוון? יוון היא תפסה את הנקודה הזאת. היא לא הגיעה לישכון באוהלי שם, היא לא הגיעה לזה. אבל היא רוממה את האדם. יוון זו תרבות שהיא תרבות גבוהה. היא מדברת על כל תורת המידות, הפילוסופיה. זה דברים שהם לא בטבע. זה דברים שתפיסת שכל תופסת בהם. היא מרוממת את האדם. היא מרוממת את האדם. ביוון הם ראו את תכלית העולם, כן, לראות את העולם בצורה הרמונית, מושלמת. איך שכל דבר קשור לכל דבר, וכמה זה מרומם. את השאו מרום עיניכם הזה הם ראו, הם התרוממו עם זה. אבל הם שמו את האדם במרכז. ולכן אתם תראו שפעם ראשונה לאורך ההיסטוריה האנושית, האלילים הפכו להיות יצורים של בני אדם. האלים היווניים זה בני אדם. זה כל מיני אלים, אלת הזה, אל הזה, אל הזה. כל האלילים שלהם זה אנשים, זה דמות אנשים. כי ביוון התפיסה שלהם ש... האלוהות זה אדם. האדם הוא היצור הנעלה. ביהדות אנחנו גם כן פוגשים דברים כאלה. ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אדם נברא בצלם, בצלם ובדמות. ויברא את האדם בצלמו, בצלם אלוקים. האדם זה יצור גבוה. יוון זה הפעם הראשונה שהאנושות בשפה של גויים מדברת על האדם כיצור נעלה. לא כיצור שהראש שלו שקוע באבוס. כמו העולם העתיק שהיה עד אז. דיברה על מושגים רחבים. כן, כשאנחנו מסתכלים, כן, על כל התרבות הזו, כן, היום מכירים את תרבות יוון בעיקר מהספורט. ספרטה, זה נשאר, ספורט, ספורט, ספורט. הרבה אנשים חושבים שזה טיפשות, זה טמטום, זה גסות, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. אתם תראו בכל העולם, אנחנו עכשיו, בשעה שאנחנו מדברים עכשיו, מיליארדי אנשים עומדים וצופים עכשיו במשחק כדורגל. טוב, תגידו שיש מיליארדים שמשוגעים, אבל יש גם הרבה אנשים עם... יש תוכניות על גבי תוכניות, אנשים עם אינטליגנציה מאוד גבוהה שמדברים ומדברים ומנתחים ומסבירים. יש משהו מאוד מאוד הרמוני בכל המושג הזה שנקרא ספורט. זה תרבות גבוהה, זה לא תרבות נמוכה. זה תרבות גבוהה, לא תרבות נמוכה. ולכן זה תופס את האנשים, זה מרומם אותם. החוויה הזו, כן, זאת אומרת, זה נותן, כן, כל המושג של ספורט, לקחת בן אדם שהוא יצור די מוגבל ולפתח אותו, הוא מצליח לעשות, לשלוט על הגוף שלו בצורה כל כך הרמונית, הוא יודע לתפוס ולעשות ולהגש, ואופ, בתזמון, אתה רואה יצור נעלה. כשאדם רואה את זה, והוא יושב מול המרקע, וואי, זה מרומם אותו. זה טעות להסתכל על זה כמו על משוגעים פסיכים וחולי נפש. לא, יוונים לא היו אנשים טיפשים. הם באו ואמרו, לשבת ולאכול כמו חזיר, זה גס. אבל בוא ניקח את הבן אדם ונביא אותו לקצוות. ספורט לוקח את האדם אל הקצוות שלו, כן? עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר. אם זה ספורט שהוא קבוצתי, אז כמה דיבורים יש, איך הם מסדרים את זה, וכמה חוכמה יש את זה, ונשים אותו פה, ואותו פה, והתזמון, וה... זה בערך כמו שהבריאה עובדת. הבריאה היא הרמונית. הרמונית הכוונה היא שזה כמו תזמורת גדולה. אם לקחו תזמורת, כן, של נגנים מעולים, אבל כל נגן מנגן, לא בין תואם עם הנגן שלידו, אי אפשר לשמוע את זה. זה לא... זה לא הרמוניה, זה צרמוניה, זה אי אפשר לשמוע, זה... אבל ברגע שכולם בצורה מתואמת, כולם יודעים איך לעשות את זה, מוזיקה זה אחד הדברים שגם כן יוון פיתחה מאוד. זה של מוזיקה.
ההרמוניה הזאת, שכולם ביחד, זה מרומם את האדם. כל הדברים האלה זה חוויות רוחניות שיש בתוך הבריאה. זה חוויות רוחניות שיש בבריאה. יוון ידעו לקלוט את זה, לתפוס את זה. יוון, הטעות שלהם זה שהם שמו את המרכז רק באדם. האדם עצמו. יוון נתנה לבן אדם את היכולת להאמין בעצמו. לבוא להגיד לו, אתה מסוגל לעצור את הבהמה שבך, את החיה שבך, את היצור נעלה יותר. אם תקחו את הדוגמה, כן, זה בכל תחום, פילוסופיה מפותחת מאוד, אבל כל הספורט יושב בעצם על פילוסופיה, שאדם לוקח את עצמו ובמשטר קשה מאוד, אין לו כוח. זה חיי סבל להיות ספורטאי. זה חיי סבל. אבל אומרים לו, אתה לא עושה מה שבא לך. אתה לא חיה, אתה לא בהמה. אתה יצור נעלה. תפיק מעצמך את המקסימום שאתה מסוגל, ובכל תחום יש מדע, יש פילוסופיה, יש אומנות. כל דבר, אומנות, יופי. יופי זה בעצם זה השפיץ של יוון. יפת אלוקים ליפת. איך יוצרים דבר יפה? כן? פנים של אדם זה דבר שיכול להיות מאוד יפה. יכול להיות גם לא. מה עושה פנים ליפות או לפנים לא יפות? התיאום. התיאום. יופי זה לקחת המון המון מרכיבים ולסדר אותם יפה. תמונה יפה ותמונה לא יפה, בבחינת המשקל, אז הבד והצבע, זה יכול להיות באותו משקל בשניהם. אותו כמות צבע יש פה, אותו כמות צבע יש פה. ואם אתה יודע לצייר, לסדר את הצבעים בצורה הרמונית, בצורה מסתואמת, אחת עם השנייה, בגוונים הנכונים, אתה מוציא יצירת מופת. אבל אם אתה מקשקש כמו לא יודע מה, זה יוצא קשקוש. מה שיוצר את היופי זה אדם שיש לו את היכולת להסתכל על דברים בצורה מושלמת, שלמות. לחיה אין את האפשרות הזאת. לחיה אין לה אלא רק מה שהיא רואה מול עיניה. אדם שעומד מול תמונת יוף מקסימה, ובהמה שעומדת מול אותו תמונת נוף בדיוק. פרה רואה את העשב שהיא רוצה לאכול. אבל אדם רואה, כן, את שמי התחלת, ענן, כן, אב קל שמרחף. הוא שומע את האבשה של הרוח בעלים, המשחק של האור והצל. הוא יוצא מופעם, הוא מתפעל ממה? מהשלמות שהוא רואה. זה דברים שגורמים לאדם חוויה של התרוממות. הוא לרגע מתעלה מעל עצמו. הוא נהיה גבוה יותר. את זה יוון הביאה לעולם. זה כוחות גבוהים מאוד. כשאנחנו רואים, כן, היום, עד היום, התרבות היוונית, אנשים מגיעים למוזיאונים והולכים, מתפעלים, שומעים מוזיקה, כן, זה לא משנה, במערב או במזרח, מוזיקה קלאסית או מוזיקה מזרחית, זה לא משנה. אבל מוזיקה שהיא מושלמת, המוזיקה הזאת, מה היא גורמת לאדם? היא מעלה אותו. ולרגע הוא מצליח להתעלות מעל החומריות, הגסות של עצמו. זה מרומם אותו. זה מרומם. יוון נגעה, פרטה על כל הנימים החבויים האלה בנפש של האדם, והיא רוממה, העלתה, האצילה את האדם. אבל היא הפכה את האדם בתוך עצמו לאליל. מי יודע לראות את כל העולם הגדול הזה? מה יכול לחבר? כן, יופי, אמרתי לכם, זה בעצם היכולת של השילוב של כל הדברים ביחד. כן, תסכימו איתי שמקחו בן אדם ואף הכי יפה בעולם. אף מושלם, שבנוי מושלם, באמת. הצורה של האף מושלמת. הכל בנוי פיקס כמו שצריך. אבל להדביק אותו למישהו פה. ועין אחת פה. עין יפה, אבל פה. ואת האוזן ישימו פה. זה קיור. זה כבר לא יפה. מה קרה? שינית. היופי תמיד זה, הוא בנוי משילוב של ניגודים, שילוב של כל מיני דברים ביחד. היכולת להסתכל על המושלם הזה, זה יכולת אלוקית. יש את זה רק לאדם. רק לאדם. יוון נגעה בכל הדברים האלה. זה פעם ראשונה שהאנושות כולה, ובזה יוון מפתה, יפת אלוקים ליפת. הוא לוקח את כל העולם, ותראו, יוון היה נמצאת בכל מקום בעולם. היכולת של בני אדם, בשונה מהעולם העתיק, שזה היה עולם גס, רצחני, תאוותני. יוון היא פעם ראשונה שהיא מרוממת את האנושות. והיא לכל מקום מגיעה, בכל מקום יש את זה. יוון זה הייתה מלכות קצרת ימים, לא האריכה הרבה זמן. הזמן שהיא שלטה על כל העולם זה רק היה בימי אלכסנדר מוקדון וגם לא הרבה זמן הוא חי. בגיל מאוד צעיר הוא נרצח. כבר בדור שאחריו כבר המלכות נחלקה לארבעה ראשים.
האנטיוכוסים שהיו באזור שלנו, היה במקדוניה, ביוון, היה את התלמאים, תלמאי, היו במצרים, אבל זה היה מלכות יוונית. תרגום השבעים זה תלמאי. תלמאי פלודולפוס קראו לו. זה תרגום השבעים. אז ארץ ישראל נשלטה על ידי היוונים המצרים. האנטיוכוס אפיפנס, זה של חנוכה, זה מסוריה. זה חלקים מאנטיוכיה. תרבות יוון הייתה תרבות קצרת ימים, אבל מה שהיא הביאה לעולם, את היפת אלוקים ליפת, את כל המושג הזה של יופי, מיליארדי איש, תבינו, היום יושבים בשעות ממש, ברגעים האלה יושבים, והם, והם מסתכלים, והם מתפעלים, והם מתפעמים. זה לא הבל ורעות רוח, זה טעות לחשוב ככה. אם אתם טעים לי ותבואו לבנה, תגידו, תגידי, מה אתה מבזבץ הזמן כדורגל, מה אתה דפוק? אבל איתך, זה יפה, מה אתה לא מבין? איתך, אתה דפוק. אתה לא רואה את היופי שבזה, זה יפה. רק אנחנו נבוא, הטיעון האמיתי על יפת אלוקים ליפת, זה שלא האדם זה מרכז הבריאה, בו העולם זה מרכז הבריאה. הדבר שיכול לבוא לחבר את כל הפרטים של הבריאה וליצור מראה הרמוני מושלם של בריאה, כמו שבורא עולם ברא אותה, זה התורה, זה בורא עולם יודע לחבר את כל הפרטים. אם אתה כבן אדם מגיע עם הכלים שלך ומנסה ליצור חוויות כאלה דרך התפיסה שלך, דרך המוח והחושים שלך, זה מה שיוון עשתה. זה מאוד מאוד חלקי. זה מאוד מאוד חלקי. וזה לעולם לא יהיה מושלם. ואנחנו רואים... הפילוסופים, כל פילוסוף מגיע וסותר את השני, זה שבא אחריו, וזה דור אחרי דור. אופנה בנויה על יופי. וכל אופנה בעיתה היא מאוד יפה, אבל היא חולפת. האופנה מתחלפת, אבל לא מנה, זה היה יפה או לא יפה. כשהאדם הוא הקנה מידה, הוא הפלס, הוא מודד, כן? הבריאה זה אין סוף פרטים שבורא עולם ברא והציג אותם בפני אדם. בורא עולם, היצור האחרון שנברא זה האדם. בורא עולם לוקח את העולם, בורא אותו, שם את האדם בעולם, אתה רואה, זה הכל בשבילך. בוא תבין את זה נכון ותעשה מה שצריך לעשות בעולם. אנחנו יודעים שהמשימה היא, מי שיכול באמת להבין נכון את העולם, זה רק מי שיש לו את האפשרות להבין את הסוד של הבריאה. לדעת לחבר את כל הפרטים למה הם באים, ליצור באמת שלמות הרמונית מוחלטת. זה התורה יודעת לעשות. יוון זה האלטרנטיבה הגואית ליהדות. זה אלטרנטיבה. זה אלטרנטיבה שנותנת פייט חזק ליהדות. זה לא מלחמה קלה. המלחמה היא קשה. הם יודעים להציג כל דבר בצורה נאורה, יפה, משכנעת, מרוממת. אתם תראו, יש הרבה אנשים שידברו איתכם. בעברית שיחה, אבל הם מדברים יוונית. הם מדברו על ערכים ועל מוסר ועל נאורות ועל הומניות. כל מיני מושגים כאלה. והכל מתוך אמונה עמוקה. והם אנשים מרוממים. זה לא אנשים נמוכים. זה יוון. זה יוון. הם מדברים בשפה שלנו, הם מנגנים את המנגינה שהיהדות מנגנת. אבל זה זיוף. והזיוף הוא כי האדם הוא מוגבל. האדם, הכלי שלו לתפוס את כל מה שקורה סביבו, זה השכל שלו והחמשת החושים שלו. זה כלים שהם מוגבלים, ולכן אנחנו רואים, אופנה באה, אופנה הולכת, אופנה באה, אופנה הולכת. גם ענפי הספורט מתחלפים עם השנים, זה לא מה שהיה, הוא בדיוק מה שיש. הכל מתחלף, הכל משתנה. כי אין הם באמת מדד, אבל זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אותו תורה, אותו נר חנוכה בול שאנחנו הדלקנו היום, אבותינו, לפני 2000, כמעט 200 שנה, הדליקו אותו נר, אותם מלאכות, אותו שמן זית, אותו פוזיציה. פתח הסמוך לרשות הרבים, אותה ברכה. זה לא מתחלף, אי אפשר להחליף, אי אפשר לשנות. הדרך הנכונה היחידה לבוא לחבר את הכל וליצור דבר יפה, לראות את התפיסה של הבריאה, זה רק דרך התורה, אין דרך אחרת. אבל הניסיון הזה של יוון הוא ניסיון קשה מאוד. גם בעולם, גם בעולם העתיק הם התלהבו מיופי. אבל הם, ישר הם לקחו את כל דבר יפה ושאבו אותו לעולם התאוותני שלהם. ביוון הם העלילו את זה. דבר יפה, פתחו מוזיאונים, שמו אותו שם. קראו אנשים בואו לבוא לראות.
לא היה שער, הוא, זה יפה, אני רוצה את זה לעצמי. לא, אלא הם סגדו לזה. מה, תסתכל, זה מרומם. אנשים אומרים לך, כן, תראו, יש אנשים שהולכים למוזיאונים, שיש שם כל מיני תמונות ויצירות. זה עולם. לא כולנו יודעים להבדיל ולהבין את העולם הזה ולקלוט את כל הניואנסים שלהם, אבל תשמעו, יש הרבה הרבה ספרים והרבה הרבה הרצאות והרבה שמסבירים לכם כל דבר. תורות שלמות. זה תורת יוון. נותנת לאדם מילוי רוחני וכלי לרומם את עצמו. להיות מותר האדם מן הבהמה. אנחנו לא בהמות. אנחנו נאורים, אנחנו גבוהים, אנחנו יצורים נעלים, אנחנו יצורים אלוקיים. זאת אומרת, נעשה אדם בצלמנו, שאו מרום עיניכם וראו מברא אלה. יוון היא נוגעת בכל הדברים האלה. היא באמת, היא מעלילה את האדם, היא מרוממת אותו. אבל היא משאירה, היא תוקעת אותו, אבל כאן. הוא הקנה מידה. גם האלים של יוון זה בני אדם. מי שקרא פעם מיתולוגיה יוונית, אל תקראו. אני פעם קראתי כשהייתי ילד. פעם התגלגל לי ספר, מיתולוגיה יוונית. קראתי סיפורים יפים. פנטזיות, כן, אבל... האלים שלהם זה אופרת סבון. זה בני אדם, בני אדם. זה עשה זה, זה עשה זה, זה לקח, זה רימה, זה הביא, זה פה, זה שם. כמו בני אדם, זה בני אדם. כי ביוון, האל זה האדם. זה בעצם האדם. כן, על הפסוק של פרה אדומה, פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. אשר אין בה מום, הזוהר הקדוש אומר, אשר אין בה מום, דה מלכות יוון. זה מלכות יוון. אין בה מום. דאינון קריבין לארכי מאמנותה. הם קרובים לדרך האמונה. זוהר, לא אני, זוהר. אם למישהו מכם מתחשק להרביץ לי, שבאת, מה, זה רב זה? מה הוא מדבר? מה רוצה שנלך לנהל עוד כדורגל? זה זוהר. הם קרובים מאוד. הם קרובים. זה כלי אדיר. יפת אלוקים ליפת. אלוקים נתן להם את הכוח הזה. לבוא ולרומם את העולם, את האדם, ויפת הצליחה להשתלט, כן? אותו יוון שזה אחד מבניו של יפת, על כל העולם היום. כולם. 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 הם מתעלים, מתרוממים. הם כבר לא הבהמות שהיו בימי קדם. זה לא העולם הזה. בני אדם היום זה בני אדם אחרים. שהם מבינים שהדבר הנעלה זה להתגבר על היצר, לא להיות קנוע לתאוות. אדם שהוא קנוע לתאוות היום, זה לא אדם שעושה חשק. אף אחד לא רוצה לגדל ילדים שיהיו כאלה. כולם רוצים. בעולם העתיק זה לא היה ככה. בעולם העתיק, אם בתורה אצלנו כתוב לא תרצח, בעולם העתיק הדיבר היה תרצח. מה אתה פרייר? תהרוג, משוגח כל מה שיש לו. אצלנו כתוב לא תגנוב, בעולם העתיק תגנוב. תגנוב, למה לעבוד קשה אם אפשר בלי לעבוד להרוויח? הם שאבו הכל, היו תאוותניים ורצחניים, נועפים. יוון באה ומפתחת משהו נאצל יותר. ולכן יש את הדיכוטומיה הזו, רואים את ה... כשהאדם הוא קנה מידה, אז תמיד יש שיבושים. אנחנו רואים שיפת לא הצליחה לתקן את העולם. היא הצליחה להכניס לאדם... הבנות גבוהות, נאורות, אומניות, כל מיני ערכים גבוהים, שזה כבר שפה שיותר קרובה ליהדות כבר, דיבורים גבוהים על האדם, כיצור של נעשה אדם בצלמנו, אתה לא חיה, חיה, תורפת. אף אחד לא יבוא בתלונות לאריה, זה לא יפה, מה הוא טרף? הוא אריה. בעולם העתיק, בני אדם זה אריות, זה חיות. אתה חזק, תטרוף. חוקי הג'ונגל, החזק, תורף את החלש. היטלר, מי שיודע. היטלר הוא כותב את זה בעצמו, אומר, אומרים עלינו שאנחנו ברברים. הוא אומר, אנחנו ברברים. אנחנו נחזיר את העולם לסדר הטבעי, שהחזק תורף את החלש. אנחנו החזרים, זה הגזע הארי, זה התורה שלהם הייתה. זה חוקי הג'ונגל. ושם הוא שאף, לחזור אחורה, אחורה, אחורה. אחורה, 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 אחורה. יוון, היא הפכה את העולם. 180 מעלות. התרבות היא, המעטפת היא, נאורות, נאצלות, דיבורים יפים, אהבה, חסד, רחמים. אבל אנחנו רואים שהעולם לא מתנהג ככה. זה אידיאל. זאת אומרת, מדברים בשפה הנכונה, אבל לא עושים את זה בדיוק.
כולם מדברים גבוהה גבוהה. היהדות שלנו, היא אומרת, יורד לך עד, עד לעולם המעשה. גם אם אתה לבד, בחדר, אף אחד לא רואה אותך, אבל יש בור עולם שרואה אותך. השכינה שורה איתך. אתה צריך דין וחשבון על כל רגע מה אתה עושה. ביוון גם הגדולים שלהם, יש סיפורים עליהם. הם לא התנהגו כמו שהם דיברו. הם דיברו גבוהה גבוהה. אבל במעשים זה לא יצליח תקן. זה כישלון. אבל יש תפיסה, יש תפיסה. יוון, אומר הזוהר הקדוש, אין בה מום, היא קרובה לארכם האמנות, היא קרובה לאמונה, היא רוממה את האדם לדבר בשפה של אלוקות כמעט. הרמב״ם, תראו, הוא מאוד מאוד מחמיא, הוא מאוד מאוד מדבר בשבחו של אריסטו, גדול חכמי יוון. הרמב״ן לא אוהב את הדיבורים האלה. הרמב״ן לא אוהב את זה. אבל גם הרמב״ם, כן, כל מה שהוא כתב את המורה נבוכים זה להתווכח איתו, לא שהוא הסכים איתו חס וחלילה. הרמב״ן שם את האצבע על הנקודה של יוון, על הטעות. אומר הרמב״ן, צריכים לחסום פי המתחכמים בטבע, הנמשכים אחרי היווני. היווני זה אריסטו מתכוון. אשר יכחיש כל דבר זולתי המורגש לו. כל דבר שהוא לא תפס אותו באחד מחמשת החושים שלו ובשכל שלו, אז הוא אמר, זה לא קיים. מי ששומע, מי שפעם דיבר עם אנשי מדע, הוויכוח של אנשי מדע עם היהדות זה, הם אומרים, בשום כלי מדעי לא רואים אלוקים. שום מבחנה, זה לא נתפס. תביא רנטגן, תביא מה שאתה רוצה, MRI, CT, לא רואים. זה שפה יוונית. הוא הכחיש כל דבר זולתי המורגש לו. מה שהוא רואה, זה קיים. מתייחס אליו. והגיס דעתו, הגיס דעתו זה התגאה. והגיס דעתו לחשוב, הוא ותלמידיו הרשעים. כי כל עניין שלו השיג אליו, הוא בסברתו, איננו אמת. אם הוא לא מבין והוא לא מסכים, אז זה לא נכון. זו שפה יוונית. ביהדות, כן, כשאנחנו לומדים גמרא, אתם מכירים, קודם כל מה כתוב. אבל אני חושב, רגע, רגע, שיר רגע בצד השנייה. אחר כך נשמע אותך. משה קיבל תורה מסיני ומסרה, הוא קיבל מסיני, לא המציא את זה. הוא מסרה ליהושע, יהושע מסר את זה, ועד ומסר ומסר, עד אלינו. אנחנו שרשרת. והתורה היא במהותה היא התבטלות לפני משהו שקיבלנו מגבוה. והחוכמה, מאין תימצא, מהעין. זה התבטלות, אנחנו יודעים להתבטל. וזה הכלי היחיד שלנו לבוא ולהצליח לספוג את הדבר הגדול הזה, שייתנו את הכלים להתמודד עם הכאוס הזה שקורה סביבנו העולם. אז יוון, כמו שאנחנו אומרים עכשיו, קצת דיברנו עכשיו, קצת... כדי להבין מה הוויכוח. אנשים מגיעים לחנוכה, יוונים, טמאים, טהורים, פשעים, צדיקים, זידים, עסקי תורה. אנחנו לא מבינים כל כך מה היה שם. מה הם היו יותר מאשר הרומאים, הבבלים, הפרסים, מה קרה? מה ההתרגשות? זו התרגשות גדולה. זו התרגשות גדולה. יוון נתנה פייט רציני. ודעו לכם, עם ישראל הוא התייוון. גם היום עם ישראל ברובו מתייוון. אבל זה לא לראשונה בהיסטוריה. בימי היוונים, רוב עם ישראל התייוון. היהודים מתי מעט, מתי מספר, שהצליחו לשמור. העבודה בית המקדש התבטלה. תקראו מי שקורא ויוסיפון, יוספוס פלאביוס, כותב את זה, כן, היסטוריונים שחיו באותה תקופה, או קצת אחרי. בירושלים, הכהנים הגדולים, הם לא היו בית המקדש. הם הלכו ובנו גימנסיות בירושלים. ספורט, אומנות, פילוסופיה. יוון חגגה פה. יוון חגגה פה. והיה עוד מעט קאט שהכל היה נחרב. אילולי מתתיהו, הבניו, ומודיעין, שקמו, מי להשם אליי? יצר את המהפכה, עשה את הסוויץ'. אבל יוון, וזו פעם ראשונה שבעצם כמעט היהדות נכנעה. איך זה קרה שבדיוק בפעם ההיא כמעט היהדות נכנעה? היהדות כמעט נכנעה מכיוון שהפייט היה מאוד דומה. דיברו איתה בשפה שהיהודים מבינים. גבוה, גבוה, לא להיות בהמה. קרובים, הם קרובים, אבל זה מזויף. הם מדברים איתכם. כן, מי ש... אני לא יודע כמה יצא לכם בחיים לדבר עם אנשי, מה שנקרא קוראים לזה היום, אנשי רוח, כן, במרכאות, אנשי רוח.
וכשאתה אמר לך, אנחנו קוראים איזה זה ואיזה זה, אתם לא מסתכלים בספרים שאנחנו מסתכלים. תלמדו, תראו. לא אחד ולא שתיים, הרבה אמרו לי את זה. גזרו היוונים, כן, מסתכלים מה היו הגזרות של היוונים. אז במגילת תענית כתוב, יש כמה דברים שם. פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שמד על ישראל. שמד, שמעתם? שמד. מה זה שמד? שלא יביאו ביקורים לירושלים. אה? לא נשמע אסון גדול, אה? זה שמד, לא להביא ביקורים. למה אתם הולכים לירושלים? זה קדושה, אין קדוש. עשינו צלום רנטגן, לא ראינו שום קדושה. לא קדושה, לא תומה. ביקורים תאכל בבית. או שלא יביאו עצים למערכה. היה הרי עסק גדול בעצי המערכה להביא מי שהיה מביא את זה. הם גזרו שיפסיקו להביא. עוד לפני שהשביתו את העבודה. זה היה שלבים. והושיבו מלכי יוון פרדסאות כדרך שעשה ירובעם בן נבט. שמו על כל הכבישים, שמו מחסומים. כל אדם שנסע אמרו, לאן אתה נוסע? ירושלים? לא, לא. תחזור הביתה. בימי מלכות יוון היו דנים בדיני גויים. אמרו, אין יותר בתי דין רבנים. לך לבית משפט. אבל אני רוצה דין תורה, הוא רוצה דין תורה, מה אכפת לכם? אין תורה, שכל הגיוני. רק ההיגיון מדבר. הם שללו. הם תחיו טוב, תעשו מה שאתם רוצים. אבל בלי אלוקים, בלי ירושלים, בלי קדושה, את זה הם הורידו. מלכי יוון היו מושבים כסתרעות בעיירות לענות את הקלות, ואחר כך נישאות לבעליהן. כל קלה, לפני שהייתה נכנסת לחופה, הייתה צריכה לעבור אצל סרדיות יווני, הוא היה מענה אותה. לפגוע בקדושת הבית. לפגוע בקדושת הבית. אצלנו זה... פעם אחת גזרה מלכות יוון הרשעה גזרה על ישראל, שלא להזכיר שם שמיים על פיהם. מה שלומך, ברוך השם? אסור להגיד ברוך השם. טוב, תודה. טוב, תודה. לא טוב, לא ברוך השם, לא בעזרת השם. אסור להזכיר שם שמיים. מה אכפת להם? הם לא מוכנים, כל הדברים, הם את זה הם הוציאו. אמרו, הכל טוב, תוציא אלוקים מתוך התמונה. אחר כך, כשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחו, התקונו שיהיו מזכירים שם שמיים בשטרות. היו כותבים, בשנת שלוש לכהן גדול, לכל עליון. כך כתוב בשטרות. אחר כך באו חכמים ואמרו, אבל בן אדם אחר כך גומר עם ההלוואה, יש חוזה, זרוק אותו לפח. ואז שם שמיים מוטל לביזיון, אז ביטלו שלא יכתבו בשטרות. כדי שלא יתבזה הניירות. לא. אבל זה היה ניצחון גדול שמותר להזכיר שם שמיים. הם לא הסכימו. התרבות הזאת התפשטה, כמו שאני אומר לכם, בכל העולם. בכל העולם. ובכל מקום היום, כן, כל המדעים שלומדים היום, כן, אדמיניסטרציה, מנהל, שלטון, כל הצורה, הכל זה מגיע מיוון, דמוקרטיה מגיעה מיוון, שם הייתה דמוקרטיה, לא הייתה, זה היה יותר אוליגרכיה, בלי ההבדלים, אבל זה כאילו העקרונות של הדמוקרטיה, זה התחיל שם. כל המושגים של אתיקה, מוסר, פילוסופיה, ספורט, מה שאתם רוצים, אומנות, זה הכל שם, הכל שם, וזה עד היום, כל מקום בעולם. תרבות יוונית קלאסית, זה שולט בכל מקום. את היוונים כבר אף אחד לא יודע, לא זוכר, אבל התרבות שלהם חיה ובועטת. הכלי שלנו, כן, כיהודים, להתמודד עם הדבר הזה שהגיע מולנו, כל כך נאור, כל כך יפה, כל כך מרשים, מדבר בשפה גבוהה, כמו שיהודים רגילים לדבר, כן, תקופת ההשכלה שפגעה בעיקר באירופה, ביהודים, בית אמת דיברה יוונית. היא הפילה חללים. מה שההשמדות והניסו, שניסו להשמיד את היהודים ולהמיר את דתם, במשך דורות לא הצליחו, ברע, בכוח, ההשכלה הצליחה בקלות. כי פתאום באו ודיברו עם היהודים כמו שהיוונים דיברו עם היהודים, ההתיינות. זה גמר את היהודים באירופה. גמר אותם. לא נשארו הרבה דתיים באירופה. במזרח אירופה נשארו יותר, מערב אירופה ממש מתי מעט. נשארו שומרי תורה ומצוות, התבוללות אדירה. צריכים לפני השואה, הרבה לפני השואה.
במעשה אבות סימן לבנים, הכוח שלנו להתמודד עם יוון, זה הפרשיות, על זה דיברנו בשבוע שעבר. יעקב דרך יוסף. אנחנו רואים שיעקב הוא איש תם יושב אוהלים. כן? יפת אלוקים ליפן ליפת, אבל ישכון באוהלי שם, השכינה שורה באוהלי שם. גם יעקב הוא איש תם יושב אוהלים. גם הוא, הוא האוהלי שם. אבל אוהלי שם האלה צריכים להתפשט על כל העולם, להיות אור, אור לגויים, לבוא ללמד באמת לראות את העולם נכון, כמו שהתורה רוצה שהעולם יראה. נכון, יש יהודים, יש גויים, הגויים לא צריכים להיות יהודים. אבל גם לגויים יש צורה איך גוי צריך לחיות בעולם. להיות אור לגויים, לגלות את זה. אז יעקב יוצא, וראינו שהוא מאיר לרועים, והוא מתחיל לפעול, מתחיל לפעול בעולם. יוסף כבר מגביר את זה לכאלה רמות שיוסף הופך להיות, הוא המשביר, הוא על כל ארץ מצרים. ואומר פרעה אל יוסף, אין נבון וחכם כמוך. החוכמה, הנבונות, נמצאת אצל יוסף. זה בדיוק מה שיוון סגדה לו. אתה תהיה על ביתי, ועל פיך אישה כל עמי. רק הכיסא יגדל ממך. הכוח אצלי, אבל השלטון, אתה תתווה את הדרך. זה יוסף, אמרנו, זה ההתפשטות של יעקב. זה יעקב פועל החוצה. והיום פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. ועשר פרעה את הבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף, והלבש אותו בגדי שש, ויישם רביד הזהב על צווארו. והיום פרעה אל יוסף, אני פרעה, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. בזכות מה משה יוסף זכה לה? בלעדיך לא ירים איש את ידו בכל ארץ מצרים. אתה קובע הכל. אתה מתווה את הדרך. אתם יודעים, הוא מל את כולם, העביר אותם, הוא עשה הרבה דברים יוסף במצרים. הוא שינה את העולם יוסף, את העולם העתיק. הוא הכין את מצרים לקלוט את עם ישראל לגלות של מצרים. בזכות מה הוא בלעדיך לא ירים איש את ידו? כי כשיוסף הוציא אותו מהבור, הביא אותו לפרעה, הוא אמר לו, שמעתי עליך, תשמע חלום לפתור אותו, יש לי חלום, אני לא יודע לפתור אותו, תעשה טובה, תפתור לי. מה אמר לו יוסף? בלעדיי. אלוקים יענה את שלום פרעה. אמר לו, אני כלום ושום דבר, אלוקים יכול לענות, לא אני. אלוקים, אמר, בלעדיי. הוא אמר, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, אומר לו פרעה, בלעדיך אדם לא מרים יד אצבע במצרים, הכל אתה. חוכמה, כן, אין נבון וחכם כמוך. אבל יוסף אומר, זה לא אני, זה התורה שבי. אלוקים יענה את שלום פרעה, אני מה אני? אני בן אדם. בן אדם לא יכול להתנהל בעולם. דיברנו הרבה על הרגישות, על היופי, על החן של יוסף. ויוסף יפה תואר ויפה מראה. כן, רש"י מביא, היה מסלסל בשערו. והייתה עליו תביעה על יוסף שסלסל בשערו. אבל התביעה הייתה, אביך מתאבל ואתה מסלסל בשערך. זאת אומרת, אילו אביו לא היה מתאבל, אז הוא צריך לסלסל בשערו. הוא צריך להתייפות. אז זה צורה של צדיק. זה בדיוק הצורה של המקסימום, הצורה המושלמת של הצדיק, שיוצא לעולם, והוא פשוט מושלם, מבפנים ומבחוץ. והוא יכול לנהל גם את כל העולם דרך זה. יוסף, יפה תואר ויפה מראה. ואנחנו מוצאים בגמרא, רבי שמעון בן גמליאל אומר, אף בספרים, ספרים זה ספרי קודש, לא התירו שיכתבו אלא יוונית. מותר לכתוב ספר תורה ביוונית. היוונית של היום זה לא טוב, כי זה לא היוונית העתיקה. לא בקיאים היום ביוונית עתיקה. אבל לו יצויר שהיה היום, היה היום אדם שיודע לתרגם את התורה הפיקס ליוונית העתיקה, החוכמה היוונית, היה אפשר לכתוב ספר תורה ביוונית. אסור בשאר שפות. אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן, הלכה כרשב"ג, הלכה כמו רבן שמעון גמליאל. ואמר רבי יוחנן, מה הייתה עמד הרשב"ג? מה הטעם שלו? מה פתאום לכתוב ספר תורה ביוונית? הם כמעט הרגו אותו, הם כמעט אכלו אותנו, הם כמעט ביטלו את כל התורה, האנשים האלה. אמר קרא, יפת אלוקים ליפת וישכון באוהלי שם. דבריו של יפת יהיו באוהלי שם. אז הוא אמר לו, אבל ליפת היו הרבה בנים, גומר. זאת הגמרא, ואם הגומר הוא מגוג, מדי, תובל, היה עוד. מי אמר שדווקא יוון? אמר רבי אבא רבא, היינו תמה לכתיב יפת אלוקים ליפת. יפת, יופי. יפיותו של יפת יאה באוהלי שם. זה כבר דרשת חז"ל, שימו לב.
כי אנחנו לומדים איך ללמוד. בתורה כתוב, כולם מכירים את הדרשה של חז"ל, פחות את הפשט של הפסוק. ככה זה יצא. יפת אלוקים ליפת, אלוקים נתן ליפת את היופי, אבל הוא שוכן באוהלי שם, זה הפשט. דרש. יש פה עוד משהו. אבל היופי של יפת, יפת אלוקים ליפת וישכון היופי באוהלי שם. אפשר לכתוב את התורה ביוונית. יוונית זה שפה גבוהה, זה שפה עדינה, זה שפה נאורה, שפה מפותחת מאוד. אתה יכול לכתוב דברי תורה ביוונית ועדיין לא לאבד, כמו לשון הקודש, להבדיל. אי אפשר לתרגם, כן? אגיד לכם עוד משהו כדי שתבין את זה יותר טוב. יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. ככה כתוב בשירת האזינו. הקדוש ברוך הוא, כן, כשעם ישראל יורד למצרים, משפחת יעקב זה 70 נפש, ירדו אבותיך למצרים. והקדוש ברוך הוא אומר, יצב גבולות עמים, מספר העמים זה למספר בית יעקב, למספר של משפחת יעקב, 70 נפש. ככה רש"י, תראו בחומש, מסביר שם. 70 נפש ירדו אבותיך ויש 70 אומות. 70 אומות במגדל בבל, שעד אז כולם דיברו שפה אחת ודברים אחדים, הם דיברו בלשון הקודש, ויפץ השם אותם, בלל שם את שפתם, נהיה 70 לשון. 70 לשון זה אומר שלכל תרבות יש לה תפיסה מאוד מצומצמת במרחב. היא רואה את העולם, אבל היא רואה מאוד חלקי את העולם. היא לא מסוגלת לקלוט את כולו. עכשיו, מי שיודע, כל תרבות, כן, מי שמכיר תרבויות, מי שלומד את זה, לכל תרבות יש לה את הפילוסופיית חיים שלה. איך היא מסתכלת על דבר, איך היא תופסת דבר. אם אתם רוצים, אתם יכולים לראות את זה בתוך עם ישראל, בעדות ישראל. ההבדלים בין העדות, כי כל העדה מגיעה ממדינה מסוימת, שהיה בה תרבות מסוימת, שהיא נספגה בה. אז מסתכלים על דברים, מה שפה זה, לא עושים דברים כאלה, פה זה מכובד. זה מכובד או לא, זה צורות איך להסתכל, אין בזה טוב או רע. זה צורות התבוננות. ולכל תרבות, בעצם התרבות יושבת על השפה שלה. כי הדיבור זה בעצם הכלי שהאדם מבטא את מה שיש לו בראש. תרבויות גבוהות, יש להם שפה מאוד מאוד מפותחת. תרבויות נמוכות, יש להם שפה מאוד מאוד דלה. 70 לשון. יוון, כמו שהזוהר אומר, הם מאוד קרובים לארכי מאמונות, הם קרובים אל האמונה, ממש קרובים. אתה יכול לכתוב לו, למצוא שיעור תורה ביוונית. יש את הכלים בשפה הזו, לבטא את הדברים בצורה מדויקת וגבוהה ונכונה ועדינה, בלי לאבד את המסר. התירו, אומר רשב"ג, התירו ללמוד, לכתוב ספרים ביוונית. הקרבה הזו, זה מה שגרם לבלבול הגדול. זה מה שגרם כמעט לאבד את כל העסק. אתם תראו שאנשים שאין להם מדע, אין להם, לא יודעים פילוסופיה, לא יודעים, לא רחבי אופקים, הם מאוד מעריכים בדרך כלל את היהדות, בדרך כלל. לא תמיד. אבל ככל שבן אדם הוא יותר ויותר מלא בידע, באינפורמציה, במדע, בזה, הוא מרגיש שהוא שווה ערך לאליך. אומר לך, מה אתה לומד את זה? אני לומד את זה? גם לי יש משהו. זה נותן אלטרנטיבה, זה מאוד מבלבל, דווקא בגלל שזה גבוה יותר, דווקא בגלל זה. אצל יוסף, אתם תראו, כל הזמן, שם שמיים לא עוזב את הפה שלו. ואומר אל אשת אדונה, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? הוא אומר לה, אני פה לא לבד. עם אלוקים, איך אני אעשה דבר כזה? את רוצה שאני... ואומר עליהם יוסף, הלא לאלוקים פתרונים ספרו נא לי. שר המשקים ושר האופים רוצים שיפתור להם את החלום. אז הוא אומר להם, הלא לאלוקים פתרונים, ספרו נא לי. אלוקים פותר חלומות, אז ספרו לי. אלוקים! לפרעו אומר, ויען יוסף, ואומר אל פרעו, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעו. כל הזמן שם אלוקים לא עוזב את הפה שלו. לא עוזב. ואומר יוסף, את אשר האלוקים עושה יגיד לפרעו. את אשר האלוקים עושה יגיד לפרעו. הוא אומר לפרעו, זה לא אני, אלוקים מדבר אליך. אני רק אסביר לך מה הוא אומר. כי נכון הדבר מי מהאלוקים, הוא ממהר האלוקים לעשותו. כל דבר יוסף אלוקים, אלוקים, אלוקים. אין בריאה, אין בלי זה. הכל זה עם זה. ביוון הם ניתקו את זה מזה. יש עולם, עזוב עכשיו. ואומר אליהם יוסף, זה כבר לאחים, את האלוקים אני ירא. וירא את בנימין, מברך אותו, אלוקים יוכנך בני.
אחר כך מדבר אל האחים עוד הפעם, כשהוא מתגלה אליהם, ואתה, אל תעצבו, וליחר ביניכם כי מחרתים אותנה, כי למחייה שלך אני אלוקים, זה לא אתם, זה אלוקים. יעקב שואל את יוסף, מי זה שני הבנים? ואומר יוסף אל אביו, בני הם, אשר נתן לי אלוקים בזה. אחרי הפטירה של יעקב, ואומר אליהם יוסף, אל תיראו, כי תחת אלוקים אני, מה אני יכול לעשות משהו? כל פרה עולם. זה יוסף. היכולת, כן, לנהל עולם, זה רק למי שמקורב לרעיון הזה. יש לו אלוקים איתו. זה היהדות. את זה יוון רצו להוציא. בחור שורו הדר לו. השור זה הסמל של ה... בעולם העתיק, שור זה הסמל של הכסף, סמל של העושר. כי השור הוא גם, ברוב עונים, הוא חזק מאוד, זה כוח עבודה, זה בשר, זה חלב. שברים, שברים זה היה הכוח, זה סמל הכוח. אצל יוסף הברכה שלו, בחור שורו הדר לו. הוא שור מלא הדר. ועל זה אומר המדרש, על יוון, וחושך על פני תהום וחושך, זה גלות יוון, שהחשיכה את עיניהם של ישראל. מה היא אמרה להם? שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיהן, שהייתה אומרת להם, כתבו לכם על קרן השור, השור, שאין לכם חלק באלוקי ישראל. יוון אמרה את השברים, תשאירו לכם, רק תמחקו את אלוקים מהסיפור. יוסף הוא בחור שורו הדר לו, ויוסף הוא כל הזמן אלוקים, אלוקים, אלוקים. הוא מנהל את הכל, הוא מצליח בהכל, את אשר עושה השם מצליח בידו, בכל מקום, אבל הכל עם שם אלוקים. יוון אומרים, כתבו לכם על קרן השור, תשאירו את השור, תעשו מה שאתם רוצים, אבל בלי אלוקים רק, את זה תוציאו. זה מאוד מאוד דומה, אבל שונה בצורה מהותית. ראינו שיוסף, גם יעקב, אבל יוסף בהתפשטות, עסוקים בנושא של חומריות, אוספים כסף. והלקט יוסף את כל הכסף, את הכל הוא שאב אל מצרים. הכסף הזה רק אחר כך הלך עם עם ישראל, ביציאת מצרים, בהתגלגל. אנחנו מוצאים, כן, אנחנו מוצאים שנרות חנוכה, נרות חנוכה, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה. בית יוסף זה הלהבות, זה האור של חנוכה. היכולת להיכנס לתוך העולם, כן, וירא אדוניו כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. לחיות את תוך העולם, אבל הכל עם בורא עולם. זה הלהבות, זה הנרות חנוכה שאנחנו מדליקים. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה. זה הלהבות שאנחנו מדליקים. זה הלהבות. אנחנו מוצאים שבלכות חנוכה, הסכמנו את זה בשבוע שעבר ככה בסוף, מצוותה משתשקע החמה, עד שתכלה רגל מן השוק. נרות חנוכה צריכים לדלוק כל זמן שהשוק פעיל. השווקים, ראינו שיעקב הגיע לשכם, ויחן את פני העיר תיקן שווקים. רגל מן השוק. נרות חנוכה צריכות לדאוג כל זמן שיש שוק, כי אחרת השוק בולע אותך לתוכו. ואתה אומר, לא, כנגד השוק יש נרות חנוכה. יש צורה איך חיים בשוק. עוד הלכה, אמר רב יהודה, אמר רב אסי, אסור להרצות מעות, אסור לבדוק את האם היו בודקים את הכסף. לאור נרות החנוכה. אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה. הנרות חנוכה לא משמשים את הכסף. יוסף עסוק בסוגיה של כסף, יעקב, זה לחיות עם הכסף בצורה נכונה בעולם. שהוא משמש את הנר, לא הנר משמש את הכסף. ולכן הנר צריך לדלוק כל זמן שהשוק פעיל. כל זמן שזה שואב אותך אל העולם, הוא אומר לך, לך תעשה משהו, תעזוב עכשיו, לך תעשה משהו. אני מדליק נרות חנוכה כל מה שזה דולק. כל מה ששם עובדים, אני עם נרות חנוכה. זה הלהבות, זה בית יוסף להבה. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ראינו שיעקב שכח פחים קטנים. יעקב היה אדם מיליארדר, עשיר גדול. תורה מתארת כמה כסף היה לו. הוא העביר את הכל את הנחל, הוא שכח פחים קטנים. כמה פחים קטנים? זה כלום, שום דבר. הוא חוזר לקחת את זה. ממונו של יעקב זה החיים שלו. יעקב עבד את זה. הוא אומר ללבן, עבדתיך 20 שנה, 14 שנה בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך. כל העבודה של יעקב זה חלקי חיים שיעקב משקיע אותם בעולם הזה כדי לבנות את עם ישראל. יש חלק קטן שנשאר מעבר לנחל. אתה אומר, זה כלום, זה אין כלום, זה חלק,
זה חלק מהתמונה של יעקב, מהחיים שלו בעולם הזה. הכל בעבודת קודש, הכל בקדושה, השם אלוקים נמצא, וישכון בועלי שם. ישכון בועלי שם, כל פרט בבריאה של בעולם של יעקב, זה שם השם שם כתוב בפנים. אין להשאיר את זה שם. אז הוא חוזר, ויאבק איש עמו. אומר המדרש, צידה לדרך, תראו, מדרש מזעזע. אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה מסרת נפשך על פח קטן בשבילי? בשבילי? פח קטן זה היה בשביל הקדוש ברוך הוא? זה היה בשביל יוסף, של יעקב. לא, זה עבודת השם של יעקב. אתה מסרת עצמך בשביל פח קטן בשבילי, אומר הקדוש ברוך הוא. וגם אני בעצמי אשלם לבניך בפח קטן לבניך שמונאי. תראו מה זה, חזל קושרים את היעקב, חוזר על פח קטן. יעקב ידע לחיות את החיים נכון. אלה שניצחו את, את יוון, את אלה שנתנו לנו תמונת חיים משקרת. משקרת, משקרת בקוף, זה שקר, וגם בקף. אתה נהיה שיקור כשאתה רואה את זה. משקרת לגמרי. הם ניצחו פח קטן של שמן. פח קטן התגלה לחותמו של כהן גדול. בזכות הפח קטן שיעקב חזר. תראו שזה קשור אחד לשני. זה תפיסת עולם נכון. אומר הזוהר הקדוש, כן, על הפסוקים שם. ויער כי לא יכול לו. המלאך ראה שהוא לא יכול, ויאבק איש עמו, זה היה שרו של עשיו. לא יכול לו. ויגע בכף ירחו. ותקע כף ירח יעקב באבקו עמו. על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשה. הוא פגע בו בגיד הנשה. אומר הזוהר הקדוש, מה הוא עשה? מה קרה? הוא ראה שהוא לא יכול לו. מה עשה? ויגע בכף ירחו, דהתחכם. המלאך התחכם על יעקב, הוא ראה שיעקב עצמו, הוא לא יכול לו, כי יעקב זה תורה. תפוס, בתלמידי חכמים הוא לא יכול לגעת. איפה הוא פוגע לו? ברגליים של יעקב. בכף ירחו, ברגל. מה יש ברגל? אומר הזוהר הקדוש, אמר, כיוון דהיתברו סמכין דאורייתא, ברגע שישברו אלה שמחזיקים את התורה, הרגליים, הרגליים, כדי שיהודי יוכל ללמוד תורה, צריך שיהודי אחר שעובד, ומזיל לממונו, כדי שהיהודי יוכל ללמוד תורה. אומר, אני אפגע באלה שמחזיקים, אלה שסומכים את התורה, אלה שתומכים בתורה, אז התורה טיפול. אז הוא פגע בכף ירח יעקב. והוא הצליח. והוא הצליח. בבוקר זכה לו השמש, ויעקב התרפא מצלייתו. ראינו, הגיע לשכם שלם בגופו, שלם בממונו. זוכרים שדיברנו על זה? הגיע שלם לשכם. אבל בלילה הוא צריך לפגוע בו. בלילה זה בגלות. הגלות היא משולה ללילה. בלילה יעקב צולע. איפה הוא פגע בו? בתפיסה, בתוך עם ישראל, הוא פגע בתפיסה של העולם, של ה... איך אנחנו מסתכלים על העולם? תראו, אני לא... כן, זה לא... אנחנו לא יודעים, לא פוליטיקה ולא דומה, אבל זה בסדר גמור את התקציבים לתיאטראות, לספורט. זה אנשים שבעצם לא תורמים כלום. זה תרבות. אבל זה... מה זאת אומרת? צריך לתקציבים, שיהיה תרבות. וזה שואל, גם יש לה גם תרבות יהודית. זה לא. זה לא מוכנים. לא, זה... מזעזע אותם. זה זה. זה לא הם. זה שרו של עשיו שמה. הוא פגע בכף הירך. בסמכין דאורייתא, הוא פוגע. הוא פוגע בתפיסה איך לתפוס נכון את העולם. שהעולם משמש את הנר, לא הנר משמש את העולם. כל זמן שהשוק פעיל, הנרות צריכים להיות דולקים. ולדעת, זה העיקר. טוב, אז יש אור, אז בואו נספור כסף. לא. הנר הוא לא בשביל הכסף, הכסף הוא בשביל הנרות. לראות העולם נכון. יהודי עובד, שמח זבולון בצאתך, ויששכר באוהליך. זבולון יוצא לעבוד, אבל שמח. כי בזכותך יששכר יושב באוהל. זה אותו ישכון בועלי שם. זו תפיסה נכונה של העולם. איך לראות את העולם נכון. בזה יוון מה עשו. הם אמרו, אין קדושה, אין רוחניות, אין כלום. יש אדם. האדם, עד כמה שהאדם מסוגל לייצר מתוך עצמו, בתוך העולם שלו. ערכים, זה מה שיש. שום דבר אלוקי לא הסכימו לקבל. כתבו לכם על קרן השור. אין לכם חלק באלוקי ישראל. רבי יהודן אמר, תראו מדרשים שאי אפשר להבין אותם אילולי שאנחנו כל הרוכלות, כל פרקמטיה שישראל עושינו מצליחים בעולם, כל יהודי שאי פעם צריך לחבר גוש ללירה ולעשות משהו עם כסף, בזכות מה זה?
בזכות אותו האבק של יעקב אבינו. ויאבק איש אמו עד עלות השחר. העלו אבק, התגוששות. מה הקשר? מה אתה? ביזנס, מה עכשיו? כן, מדברים פה על הכסף, על תפיסת העולם של יעקב בעולם. האם הוא פגע בנו או לא פגע בנו? אם יהודי מצליח, זה בזכות אותו המאבק שיעקב נלחם על להיות יעקב בעולם. רבי עזריה אומר, כל מלחמות שישראל עושינו מצליחים, בזכות האבק של יעקב אבינו. כל האחיזה של יעקב בעולם זה מאותו מאבק, שהוא חזר על פחים קטנים, אבל לתפוס נכון את העולם. אמר רבי יוסי בר חנינה, מהי דכתיב וטבוח טבח ואכן? כתוב אצל האחים, בפעם השנייה שמגיעים ליוסף, אז יוסף אומר לאיש השור על הבית, תכין להם אוכל, וטבוח טבח ואכן. מה זה טבוח טבח ואכן? כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. אומרת הגמרא, רבי יוסי בר חנינה אומר את זה. ואכן, תול גיד הנשה בפניהם. תוציא להם את גיד הנשה. תראה להם שאני תופס את העולם נכון. גיד הנשה זה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. כי שם פגעו בנו. שם פגעו בנו. בסמכין דאורייתא, פגעו בנו. ואנחנו בגלות צריכים להיזהר, לא לגעת בגיד הזה. זה מקום ששליטה לסתרי אחרי עליו. אתם יודעים, יש רמח איברים באדם ששא גידים באדם. שין סמכי גידים. כמה ימים יש בשנה? שין סמכי. שנת חמה. 365. זאת אומרת, כל גיד כנגד כל יום. בזוהר הקדוש נראה לי כתוב. נראה לי זה זוהר. שהגיד הזה שהוא גיד הנשה, על איזה יום בשנה הוא נמצא? תשעה באב. שמה נפלנו. אז הוא הראה להם, אני מוציא את הגיד, אני תופס את העולם נכון, זה ארום ממני. זה יוסף מראה לאחים. אליהו רבא, כן, בשולחן ערוך, הוא מביא. וטבוח טבח ואכן, אם תקראו טבח ואכן. החטא של טבח ואכן זה אותיות חנוכה. מה עכשיו חנוכה נכנס לטבוח טבח ואכל? מה הקשר? זה רק מורמז שלא מן העניין. אבל כשאנחנו יודעים שבחנוכה הוויכוח היה איך לראות, איך ללמוד את העולם בין יוון לבין עם ישראל, זה היה המאבק של יעקב אבינו. זה היה המאבק שלו. זה היה גיד הנשה. זה טבוח טבח ואכל, להוציא את גיד הנשה מתוך הטבח, מתוך השחיטה, זה חנוכה. זה חנוכה. וטבוח טבח, בגימטריה, 44. זה מספר הנרות החנוכה ביחד עם השמשים. ככה מביא אליהו רבי בשולחן ערוך, מביא את זה. זה קשור. דיברנו על ה-36 כתרים שתלו בארונו של יוסף, של יעקב. והיה על יוסף לקבור את אביו, והעלו איתו כל עבדי פרעה זקני ביתו וכל זקני ארץ מצרים. יעקב אבינו מת. כל החשובים של מצרים יוצאים מסע הלוויה ארוך. הם מגיעים עד גורן האתד. והספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. והיה יושב הכנעני, יושב הארץ, הכנעני, את האבל בגורן האתד, הם גם מגיעים לעבר הירדן. ועל זה אמר רבי אבאו, וכי יש גורן לאתד? מה זה גורן האתד? אלא מלמד שהקיפו את ארונו של יעקב בכתרים, כל אחד הוריד את הכתר שלו ושם. הם באו להילחם. אומרת הגמרא, אומרת רבי אבאו, אומר, הם הגיעו בני כתורה, בני ישמעאל, בני עשיו, כולם באו להילחם ביעקב כשהוא הביא אותו לארץ להיקבר. אמרו, נמצא להילחם בהם, שילחו מפה. אבל כשהם ראו את כתרו של יוסף תלוי בארון, הם כולם ראו את הכתרים והשתחוו לזה. והקיפו את המיטה בכל הכתרים, למדבב. למדבב, והגמרא אומרת, 36 כתרים נתלו בארונו. מה עכשיו מעניין כמה כתרים זה היה? אבל הגמרא נוקד את המספר, 36. 36 זה מספר נרות החנוכה. 36, בלי השמשים, נרות עצמם, 36. זה בעצם היה כמו חנוכיה שלמה, כל החנוכה, יעקב זה האדם שידע לחיות את העולם נכון, אבל כשהם ראו את ארונו של יוסף, את הכתרו של יוסף, יוסף זה ההוצאה לפועל של יעקב. אבל אחרי כל זה, עזבו את גורן האתד, באו להיכנס לארץ ישראל, לקבור את יעקב במערת המכפלה. הגמרא שמה מספרת, הגיע עשיו ומעכב. כביכול כבר נרות חנוכה יש, אבל עדיין עשיו מעכב, הוא לא נתן לקבור את יעקב במערת המכפלה. הוא אמר, זה שלי, זה לא שלו.
זוגות, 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 זוגות. יש שם את סבא וסבתא, אבא ואמא. יש עכשיו עוד שתי מקומות. לאיש ולאישה. אישה כבר קבורה שם, זה לאה. זה אתה שמת את לאה. אנחנו שני אחים, אחד אתה, אחד אני, אז הקבר השני זה שלי. הגיע ומעכב. אתם שומעים פה את ההיסטוריה? אחרי יוון, מגיע עשיו ומעכב, הוא לא נותן, הוא לא נותן. הוא עדיין לא נותן. בית יעקב אש, בית יוסף זה להבה. כשהלהבה נדלקת, כן, זה מאבק שלנו. עוד רגע תראו אל מה אני חותר. ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית ערף בפיה. עלי זית זה היה גם סמל של יוון. לעת ערב מגיע עלי זית, השמן, שמן המנורה, התאורה, שהיוונים טימאו את כל השמנים. אמרו, אתם רוצים שמן כמה שאתם רוצים, אבל הם טימאו, טמא אין טהור. לא הסכימו. מצאו פח טהור של שמן, הדליקו את המנורה התאורה. זה היה לעת ערב, ככה כתוב אצל נוח. והיה יום אחד, אומר הנביא זכריה, והיה יום אחד, הוא יוודע להשם. לא יום ולא לילה. והיה לעת ערב, יהיה אור. זה הדלקת נרות חנוכה. ידלק האור, אבל האור האמיתי. הם קוראים לעצמם אור, ואנחנו חושך. אבל חז"ל אומרים לנו, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. תוהו זה בבל, בוהו זה פרס. חושך זה יוון. ביהדות, האור הזה זה החושך הכי גדול שיכול להיות. זה החושך הכי גדול שיכול להיות. ולכן כשאנחנו מוצאים את הגימטריות האלה, כן? יוסף בגימטריה, זה 156, זה גימטריה ציון, וזה גימטריה אנטיוכוס. וזה מובן בספרים, זה נראה מצחיק, יוסף, אנטיוכוס, מה הקשר? לא, זה בדיוק זה. יוון זה הצורה הנעלה ביותר שאפשר לחיות את העולם הזה, הכי קרוב לאורגינל, אבל לא. יוסף זה האורגינל. זה היציאה של היהדות אל תוך העולם, אל החלל הגדול. הרוצה להחכים ידרים. הסימן של החוכמה נמצא בדרום. וסימנך מנורה בדרום. המנורה נמצאת בדרום, זה הסימן. כן, בתפילת 18, כן, מי שרוצה להעשיר יצפין, לפני טיפה עם הראש צפונה. הכיוון הכללי הוא מזרח, הוא נירושלים, אבל טיפה צפונה זה כסף, טיפה דרומה, תורה. על התורה היא נקראת יפה. יפיפית מבני אדם, הוצק חן בשפתותייך. על כן, ברכך אלוקים לעולם. יפיפית מבני אדם. אומר רש"י על המקום, מי זה היפיפית מבני אדם? מי היפה הזה מבני אדם? יפיפית מבני אדם העוסקים במלאכה חיי שעה. יש אנשים שעובדים קשה, הם בונים את העולם. אבל יפיפית מבני אדם כאלה, את יותר יפה מהבני אדם האלה. למה? לפי שהוצק חן בשפתותייך לאורות כהלכה. כי לך יש את הפה שיודע להגות בדברי תורה. אצל יוסף כל הזמן, חן, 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 דיברנו. נשא חן, כל דבר, הכל היה אצלו יפה. עכשיו הדבר הוא כל כך בולט, כן? שיוסף הוא להבה. יעקב זה האש ויוסף זה הלהבה. המקום היחיד במשניות שמוזכר נר חנוכה, המקום היחיד במשניות שמוזכר נר חנוכה, זה בעצם זה בבקמה. בניזיקין זה מוזכר. באגב. אומרת המשנה הלכה, גמל שהיה טעון פשטן ועבר ברשות הרבים. גמל, מלא פשטן, מלא קש. עולה. ונכנס פשטנו לתוך החנות, אדם עובר עם הגמל שלו, והפשטן הוא לקחת צדדים. והפשטן נכנס לתוך חנות של מישהו. ודלקו בנרו של חנווני והדליק את הבירה, בעל הגמל חייב, נשרף, נהיה שריפה. הגמל הולך באמצע הרחוב, אבל הקש הולך לצדדים. הניח חנווני נרו מבחוץ, החנווני חייב. אבל אם החנווני את הנר שלו שם מחוץ לחנות, אז זה כבר לא אחריות על בעל הגמל, פה אחריות על בעל החנווני. מה אתה מוציא את האש שלך החוצה? רבי יהודה אומר, בנר חנוכה פטור. בנר חנוכה מוציאים את האור אל השוק, מוציאים את האור החוצה, את אור המצווה החוצה. זה המקום היחיד, וזה כל כך מדהים, שהמשנה, הדוגמה שלה בהלכות נזיקין,
זה בדיוק הדוגמה שחזל מביאים אצלנו על יוסף ועל יעקב. הפשטני הזה, נכנסו גמליו טעונים פשטן. היה האדם שנסע פשטן על הגמל שלו. ככה רש"י מביא בוישב יעקב. הפשטני הזה נכנסו גמליו טעונים פשטן. הפחמית המאה, אנה ייכנס כל הפשטן הזה? איפה אתה הולך להכניס את כל הערמות האלה? היה פיקח אחד משיב לו, ניצוץ אחד יוצא ממפוח שלך ששורף את כולו. כך יעקב ראה את כל האלופים הכתובים למעלה, תמה, ואמר, מי יכול לכבוש כולן? ראה את כל אלופי עשיו, התחיל לפחד, מי יכול להתעסק עם העשיו הזה? מה כתיב אל תולדות יעקב יוסף? וכתיב היה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. הדוגמה, כן, של יעקב ויוסף, כן, המשל הוא, הגמל עם הפשטן. זה מעניין שבדיוק המשנה שהמזכירה היחידה, נר חנוכה, זה אותו דוגמה בדיוק. הגמל, כן, שנושא פשטן. רואים איך שחזל רומזים לנו את זה. הסוגיה של חנוכה, הסוגיה של יוסף. הסוגיה של יוסף. טוב, אבל יוון זה כבר היה. יוון לא היה, יוון זה הווה. וחושך על פני תאום. תוהו, בואו, חושך על פני תאום. תוהו בפני עצמו, בואו בפני עצמו. וחושך הוא על פני תהום. תהום, חזל אומרים, חושך זה יוון שהחשיך העיניים של ישראל בגזרותיה, שהיא אמרה, כתבו לכם על קרר הנשור, אין לכם חלק ונחלה באלוקי ישראל. ותהום, תהום זו מלכות הרשעה, זה אדום. שהיא ארוכה כמו התהום, לא נגמרת. אבל כתוב בתורה שהחושך הוא על פני תהום. החושך לא נגמר. הוא לא עומד בפני עצמו, אלא הוא נמשך על התהום, זאת אומרת, עשיו לעולם יבוא אלינו בעצם עם שתי פנים. יש את הפנים הבסיסיות של עשיו. עשיו זה על חרבך תחיה. עשיו זה היה אדם גס, כן? והגדלו הנערים, והיה עשיו איש עוד יצא עד ישדה. כן? יצא באותו יום, יאללה. ביום הראשון שהוא התפקר, רצח, עינה בנשים, כל העבירות החמור, עבד עבודה זרה, הכל, ביום, על היום הראשון, רגע, לאט לאט, תדרדר. לא, בבת אחת הוא עשה את הכל. גס, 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 היה עשיו. זה היה עשיו. עשיו, אם תרצו, עשיו המקורי, זה הפנים, לא של שם ולא שם של יפת, זה יותר הפנים של חם. גס. מי שהיה בעולם, שהיה בארצות הברית, יכול לראות כאלה שם, עשבים כאלה, גסים, שאין להם את היפיפיות של יפת, אין להם. יש כאלה שהרוב כן, אבל יש כאלה מקומות שאתה רואה אותם בגסות שלהם. לא מומלץ להיות ליד, מפחיד. זה חם, זה עשב המקורי. אבל עשב עוטה על עצמו את המסכה של יפת. יחרסמנה חזיר מיער, ככה כתוב בתהילים. יחרסמן החזיר מיער. אומר רש"י, עשיו היה נמשל לחזיר, שנאמר יחרסמן החזיר מיער. חזיר זה החיה, אחי. שרוצים מישהו להגיד שהוא אוכל בצורה מאוד בהמית, אומרים, הוא אוכל כמו חזיר. לא אומרים, הוא אוכל כמו פרה, כמו חזיר. חזיר זה הכי... אני זוכר שאני הספרתי לכם את זה פעם, אני הייתי פעם עם הילדים שלי בגבעת השלושה, היה שם פינת חי, הלכו בפינת חי, היו תינוקים קטנים. אז היה מלא כלובים פתוחים, והיה כלוב אחד מחוזה בברזנט. אז אתם יודעים, זה הכי מעניין. מה מחביאים שם? אז לאט הסתגלתי, היה שם חזירים. לא יודע אם זה לתצוגה או לאכילה, לא יודע מה עושים שם, אבל היה שם חזירים. והחזירים אכלו. אני ראיתי איך שהם אוכלים. הם לועסים, ואתה שומע את הלעיסות, המציצות, את הגיוקים והשיוקים. מגעיל. כשאני שלי הוא קטני, אמרתי להם, כמו מה הם אוכלים? ככה שאלתי אותם. אמרו לי, כמו מה? אמרתי להם, כמו חזיר. זה כמו חזיר. אתה רואה ככה חזיר אוכל. ממש. As is. ככה. כמו חזיר. עשיו הוא כמו חזיר. יחרסמן החזיר מיער. החזיר הזה, כשהוא שוכב, כל הבהמות כשהן שוכבות, אז הם, את הרגליים שלהם כונסות פנימה. חזיר זו החיה היחידה שכשהיא שוכבת, את הרגליים הקדמיות היא פושטת קדימה. חזיר הזה כשהוא שוכב פושט לפיו לומר, ראו שאני טהור. לחזיר הוא מפריס פרסה, זה הבהמה היחידה שלא מעלה גרה ומפריסה פרסה.
תראו את הרגליים של החזיר, זה כמו שתי אצבעות כאלה. שתי הפרסה צדוקה, כמו שיש לפרות, כמו שיש לכבשים. זה הרגל של החזיר. החזיר, הסימן הפנימי שלו, המעלה גרה, הוא לא מעלה. אבל יש לו סימן חיצוני. החזיר כשהוא שוכב, הוא שם הרגליים שלו קדימה. תראו, תראו, אני קשר, אני קשר. זה מה שעשיו עושה. עשיו היה מגיע לאבא יצחק, אומר לו, איך מעשרים את המלח, איך זה, את התבן, את הקש, היה לו, היה מראה את עצמו כשר אני. אבל בסתר, כתוב שהיה עושה את כל הפשעים הנוראים. יחרסמן החזיר מיער. עשיו לא אוהב את הפוזיציה הזו להיראות כמו חזיר. אז בגלל שלא נעים לו, הוא עוטה על עצמו את הנאורות של יוון. וחושך על פני תהום. מי שלא יודע, לא יודע היסטוריה, זה שזה ממש ככה. אפילו את המיתולוגיה היוונית, הם לקחו את כולה, את כל האלילים, החליפו רק את השמות, ואת כל הסיפורים לקחו אליהם. והאלילים היווניים זה נהיה אלילים רומאים. רומאים. אותו דבר בדיוק החליפו את השמות. ממש, רק את השמות החליפו. החליפו את השם, קנו את זה בשינוי השם. זו אותה תרבות, וחושך על פני תהום. ואנחנו כל הזמן, בגלות החשוכה הזו, וזה חז"ל תקנו לנו, את פורים ואת חנוכה. פורים זה חג שבו עשיו הגיע אלינו כמו שעשיו יודע להגיע, על חרבך תחיה להשמיד, להרוג ולאבד. וזה לא היה מול, אנחנו מול פרס, זה היה בזמן מלכות פרס. אבל גם בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה, כשעמד עליהם המן הרשע, לא אחשוורוש, המן הרשע ביקש להשמיד, להרוג ולאבד. המן זה המן בן הדת האגגי. אגג זה מלך עמלק. עמלק זה הבן של אליפז, הבן של עשיו. פורים זה עשיו כשמגיע אלינו כמו ש... כמו בשואה הארורה. כשגרמניה הנאורה והגדולה, פשוט היא הורידה את המסכה, וכמו שהיטלר כתב, כתב על זה בעצמו. הוא אומר, אנחנו ברברים. והם עשו כמו שעשיו יודע לעשות. חיה רעה, מגעיל, זוועה, זוועה, אין לזה מילה אחרת. זה כך. אבל המון פעמים, בעת החדשה, בעת העתיקה, עשיו כל הזמן היה איתנו בצורה הזאת של יחרסמן החזיר מיער. כשלא קורה היסטוריה, מימי הביניים, אין, היהודים סבלו במדינות של עשיו, מאוד, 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 מאוד. שחיתות, הריגות, כל הזמן, כל הזמן, זה לא... אבל אז הם מוטים על עצמם את המסכה של הנאורות, באיזשהו רנסנס. זה מושך מאוד יהודים אליהם. ואנחנו בעת החדשה יותר עסוקים עם עשיו עם המסכה היפה של יוון. מדברים גבוהה, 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 גבוהה. פילוסופיה, נאורות, הומניות. הם באים אלינו בתלונות שאנחנו מתנהגים לא יפה. אנחנו מתנהגים לא יפה. ושתי החגים האלה, חנוכה ופורים, זה שתי נשיקות שחז"ל הקדושים נתנו לנו, זה הצידה לדרך. חנוכה, איך מתמודדים עם הנאורות, עם הנאורות הוא זה כמו השורש אור. עם האור הזה, תבין, זה חושך. באמצע החורף, כשהלילות הכי ארוכים, חושך, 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 צא החוצה עם נר אחד קטן, תדליק אותו. ועיקר הדין זה רק נר אחד. מהדרים, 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 מוסיף והולך וכל הזה. אבל עיקר הדין זה נר אחד קטן, הוא במה? מה נר אחד קטן עושה לחושך כזה גדול? שום דבר, כלום. זה הכל. זה הכל. אור אחד קטן יש לו כוח אדיר, הוא מאיר לך. לחזק אותך, להיות חזק בחושך הגדול הזה. לא ליפול, לא ליפול. פורים זה חג אחר שעסוק במלחמה שלנו עם העשיו התאוותני, הרצחני. זה חג אחר. חנוכה זה לא החג. זה החג שאנחנו צריכים להתחזק, שהדבר האמיתי, האור האמיתי, הוא גנוז אצלנו. לא שם. לא שם. לא שם. יש להם הרבה מה שקוראים לזה אור, אבל חז"ל אומרים זה חושך, וחושך על פני תהום, זה החושך. אז יוון לא חוגגים את מה שהיה, כן, כמובן מה שהיה, אבל זה היה והווה מתמשך, לכן זה לא התבטל, זה נשאר לנו. השאירו לנו את זה. זה נוגע לנו כל רגע, כל שעה. אנחנו מתמודדים. אתם תראו ש... כן, גם היום, בתוך ארץ ישראל, וגם מבין הגויים, אנחנו כל הזמן מתמודדים על התווך הזה. מצד אחד רוצים להרוג אותנו, מצד אחד רוצים לחנך אותנו. הלחנך אותנו... זה כל מיני תורות יווניות למיניהן. מהצד השני רוצים להרוג אותנו. אנחנו כל הזמן מתמודדים. עם ישראל מתמודד כל הזמן, קוראים כל שנייה, עם שני הכתבים האלה. וזה לא ייפסק עד שיבוא המשיח.
חזון עובדיה, עובדיה היה גר אדומי, הוא היה נביא, אבל הוא היה מאדום, לכן הוא מנבא על אדום. כה אמר השם אלוקים לאדום, הנה קטון את עתיך בגויים, בזוי אתה מאוד. עובדיה אומר, אדום זה בזוי, היום זה הכי בזוי אתה מאוד, זה אדום האמיתי. מי שרואה, כן, מי שלומד טוב טוב מה שעשו הנאצים בשואה, טוב טוב, אתם יודעים שלגיסטאפו, כן, לאס-אס, כן, לאס-אס היה כאילו הפלוגות הכי מובחרות של הנאצים, הם עסקו בהשמדה. המבחני קבלה לאס-אס היה מבחנים, לא רק מבחנים פיזיים, היה גם מבחנים מנטליים, בודקים את הבן אדם, את הבן אדם. הם בדקו האם לבן אדם יש נטיות סדיסטיות. אדם עם נטיות סדיסטיות לא יתקבל לאס-אס. זה אלה ששחטו, הרגו, רצחו, לא חמלו, הכי אכזרי שיש. זה אנשים שנבדקו במבחנים פסיכולוגיים שהם לא בעלי נטיות סדיסטיות. אפשר להבין דבר כזה? אתם רואים מה זה? יחרסמן החזיר מיער. חזיר. אי אפשר להבין את זה. אי אפשר להבין את זה. אבל זה הפנים האמיתיות מאחורי המסכה. אז הם עוטים את המסכה. זה היום, ברלין. זה עם המסכה. לפני 80 שנה זה היה בלי המסכה. זה שני כתבים שאנחנו נעים איתם. הנה קטון את עתיך בגויים, בזוי אתה מאוד, זדון לבך אסייך, שוכני בחגבי סלע, מרום שבטו, אומר בליבו, מי יורידני ארץ? עשיו יודע כמה הוא קטן, כמה הוא בזוי. לכן הוא כל הזמן נאלץ מהנחיתות הזאת לעטות על עצמו את הגבוהה גבוהה. אז הוא אומר, אני בחגבי סלע, מי יוריד אותי משם? אני אמר. אם תגביה כנשר ועם בין הכוכבים סמכיניך, משם הורידך הנאום השם. אומר הקדוש ברוך הוא, משם אני אוריד אותך. כי המקום שלך זה למטה, למטה, למטה. ועלו מושיעים. וזה משיח בן יוסף, כן? זה הרשי של וישב. אין זרעו של עשיו נופל, אלא בידי זרעו של יוסף, יוסף, יוסף. משה רבינו אומר ליהושע, חלוש את עמלק. יהושע, שבט אפרים, בני יוסף. בכניסה לארץ, הכל זה אפרים, יוסף, הם יכולים לטפל באדום. הם יודעים, כי אדום זה אדום שמגיע לנו בשני פנים, אדום ויוון. אנחנו צריכים להתמודד איתם. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף להורות לפניו גושנה. יעקב שולח לגושנה, לגושם, מה זה גושנה? בתורה כתוב כל מה, לגושן, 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 פתאום לגושנה. יהודה הוא זה שיגמור אחרי יוסף. בספירות, אז יהודה זה דוד המלך, משיח בן דוד, זה ספירת המלכות. זה הפינש, זה הסוף. לפני ספירת המלכות זה ספירת היסוד. יסוד זה יוסף. יוסף זה צדיק, יוסף הצדיק. ועל צדיק מה אומרים? צדיק יסוד עולם, זה היסוד. יסוד זה הקודם למלכות, מי שיכין את ה... משיח הסופית, משיח בן דוד, את השראת השכינה, זה משיח בן יוסף, זה חייב לעבור, זה לא ילך אחרת. הוא יש לו את הכוח לצאת החוצה אל גויים רבים, להפוך את כל העולם, כל העולם, תראו עוד רגע מה... הזכרתי לכם את זה בשבוע שעבר, לכם את זה גם עכשיו. גושנה, אומר האגרא דקלה. קודם כל, בספרי חסידי אמרתי לכם, גושנה, בספרי חסידים, יש עניין גדול מהאותיות האלה, גושנה. זה האותיות שהיו כתובים כל הגלות על הסביבונים. נס גדול היה שם, זה אותיות גושנה. זה בספרי חסידים, הרבה מדברים על זה. עושים איזה עניין. בסדרי מקובלים, אומר האגרא דקלה, לא לגושן כתוב בתורה, אלא גושנה. מה זה גושנה? 358 בגימטריה, שזה השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. תעשו גימטריה, השם הכוונה י' כ' ו' כ', שם הוויה. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, זה גימטריה גושנה. והכל על ידי מידת צדיק יסוד עולם. מי יביא, מי יכין את גושן? זה יוסף. שולחים את יהודה גושנה. גושן זה המקום שבו יעקב יגיע עם המשפחת, עם השבעים נפש, ושם יהיה כביכול השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. זה כמו שיהיה לעתיד לבוא. שם ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. יעקב לא היה לו חיים, כל החיים שלו, מעט ורעים היו ימי שני חיי. לא הגיעו לימי שני חיי אבותיי, כך אומר יעקב ל...
למלך מצרים. זה היה בגיל 130. אבל הוא נפטר בגיל 147, היה לו עוד 17 שנה. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויפרו וירבו ויעצמו מאוד מאוד. עם ישראל מתרבה שם. צורה לא נורמלית. איפה בגושנה? בהשם מלך, השם מלך. מי מכין את גושן? אומר האגרי דקלה, זה הצדיק, זה יוסף. יוסף הצדיק, צדיק יסוד עולם. זה יביא את המשיח. משיח זה גימטריה גושנה. 358. כי משיח בן יוסף יקבל המלוכה בתחילה, והתבטל זוהמת נחש. נחש זה חטא קדמוני. פה העולם התחיל להשתבש, באדם הראשון והנחש. פה הכל התחיל. נחש בגימטריה, 358. זאת אומרת, זה לעומת זה. הנחש למול המשיח. כל הצרות התחיל מחטא הנחש, והכל הגאולה תהיה על ידי המשיח. 358. אנחנו רוצים להגיע לאן? להשם מלך, השם מלך, השם ימלוך. זה יהיה על ידי המשיח. איפה זה? גושנה. מי מכין את גושן? גושנה, זה יוסף הצדיק. צדיק יסוד עולם. הוא יודע להכין את כל ארץ מצרים, את כל הגויים. זה משיח בן יוסף. אחר כך, ואת יהודה שלח אחריו, להורות לפניו גושנה אל גושן. זה יהיה יהודה, זה משיח בן דוד, זה יבוא אחר כך. ואז הוא אומר, והתבטל זוהמת נחש הקדמוני, ואז יהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, אז הכל, אז תתקיים בעצם השפיט של הנבואה של נוח. ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו, יפת אלוקים ליפת, יפת יהיה לו יופי, יהיה לו את היכולת לבוא לפתות את כל העולם, להגביה אותו, להפסיק לחשוב שהעולם נמצא בתחתיות, ההפך, להתעלות. אבל יוון ימכור אבל אשליה לא נכונה, וישכון באוהלי שם. זה יהיה המתווך שיקדם את העולם שלב אחד, כדי שיגיע יוסף הצדיק לשלב הבא, להביא אל אז אפוך אל עמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם. זה בשעה ומשהו להסביר את כל מה שקורה פה ב-2000 שנה האחרונות, 2000 פלוס, עד שיבוא המשיח. הפרטים כבר בעיתון רואים. החדשות, זה כל הפרטים. הכלל פה. חזק וברוך.